צריכים לדעת שחילול השם, עצם העובדה שאנחנו חלילה מחללים שמו יתברך, ואנחנו כל דבר שאנחנו לא עושים, בפרט שזה ברבים, זה נורא והיום. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, לא תחללו את שם קודשי, הפוך, ונקדשתי בתוך בני ישראל. אתה תגרום לקידוש שם שמיים בתוך בני ישראל. שכל יהודי יעמוד ויצביע עליך ויגיד, ראה זה רבי רך השם, תסתכל לזה יופי. איזה יופי, תראה איזה התנהגות. אה, אתה רואה מה זה דתיים? הנה בבקשה. תראה איזה אנשים, תראה איזה... תראה איך הוא מתנהג, תראה. תראה! אני זוכר, זה היה לפני אולי 6 או 8 שנים, משהו כזה. אני עשיתי חג שבועות בעיר יהוד. הבית כנסת שם, ביקשו ממני שאני אהיה שם איתם בלילה. יודעים, לא כל מקום זה בני ברק. אז יש הרבה שמסכנים בליל שבועות או שנה רבה שיושבים כל הלילה, אנשים מתפזרים, משעמם להם, מסכנים, הם קוראים, לא מבינים כלום. הם נרדמים, אז הולכים הביתה. אמרו, תשמע, הרב זר יהיה פה, אנשים ישמעו, יבואו. יהיה כמו שצריך, באמת, בן פורת יוסף, היה פילי פלות, נתתי להם דרשות בלילה ושרתי איתם במאמרים. ממש, אתם צריכים, אמרו לי, בחיים לא היה דבר כזה. כל הבית כנסת היה מלא כל הלילה. בתפילות והכל. אבל, מה אני רוצה לספר לכם? באותה תקופה, כשהגעתי לשם, הבן שלי, מיכאל, השם ישמור אותו, היה אולי בן 11. כן, משהו כזה, 10-11. אז הוא עמד שם והתפלל. אחד המתפללים שם, אתם יודעים שם אנשים, ככה, דתיים. מה זה דתי? הוא הולך בלי כיפה, בחגים, בשבתות, הוא מגיע לבית כנסת. שומר, לא שומר, כן שומר. הם מגיעים ממנחה בערבית הרבה. אני הייתי הולך שם באותו בית כנסת, גם נותן להם שיעורים במנחה לערבית. אז הייתי שם והתפללנו מנחה, והבן שלי מתפלל. סיימו את התפילה, חזרה את השעת, והוא עדיין מתפלל, הוא מתפלל לאט לאט, בכוונה. אז מישהו מסתכל עליו ומאוד מתפעל. אז הוא ניגש אליו, מדבר איתו, הוא לא עונה לו. הוא מתפלל, למה הוא לא עונה לו? הוא לא עונה לו, הוא לא עונה לו. אז שהם יצאו החוצה, הוא אומר לו, תגיד, למה אתה לא עונה לי? הוא אומר לו, תשמע, אני לא מדבר בבית כנסת. אני יכול לענות לך. האיש הזה ניגש אליי, אומר לי, תגיד לי, אני רוצה להגיד לך משהו. תשמע, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, ילד כזה קטן? איך זה יכול להיות? אמרתי לו, תראה, אם יש ילד קטן, לא אשכח את זה. אם יש ילד קטן שתראו אותו כבר בגיל קטן מכיר כל שמות שחקני הכדורגל ומתלהב מאוד מהשחקנים, מתלהב מאוד מכל מיני שטויות, אז למה אתה מתפעל שאתה רואה ילד קטן שמתלהב מהבורא, מתפילה? אז הוא אומר לי, על זווית כזו לא חשבתי. אמרתי לו, הגיע הזמן שתתחיל לחשוב. מה אני רוצה לומר? איפה שאתה מכוון את הפוקוס, את הזום, זה מה שאתה תראה.